רגע, שוויה. אוי. מה שלומכם חמודות? רוצים צימס טעים שסבתא הכינה? לא סבא, אולי יש לך ממתקים טעימים בשבילנו. אוי, יש לי רגל קרושה, משהו, אייזם. איך, סבא, רגל קרושה? מה יש לראות בטלוויזיה? אוי, יש תוכנית עם שמעון פרס על בעיות בגיל המעבר. אוי, סבא, תמיד היית כזה זקן. פעם הייתי ממש שובב, שמנדריק שכזה. סבא, תספר לנו מה עשית. לא, יש דברים שאסור לספר לנכדים. אני לא רוצה להרוס את החינוך שלכם. אוי, יש לי משהו להביא לכם, רק אל תספרו לסבתא. תזכרו לו לספר לסבתא. סבא, בבר מצווה גם עשית שטויות? אוי, בר המצווה שלי היה אירוע חשוב ומשמעותי. בואו ואספר לכם קצת עליו. לקבל את התפילין, היית צריך להתאמץ קצת, להוכיח שאתה מספיק בוגר להיכנס לעול המצוות. נועם, אני חייב לדבר איתך. טוב, אולי עוד מעט. טוב, תשמע, מאז שהחליטו לעשות לך את הבר מצווה הזאתי, כל הבית פה משתגע. אמא כל היום בלחץ, רק מחלקת משימות כל הזמן. נועם, את הקריאה של הפרשה, אתה לא יודע את זה כמו שצריך, תמשיך להתאמן על זה. ואיתי, אתה הבטחת לי את המצגת שתהיה מוכנה להיום, יאללה. נמאס לי כל היום לרוץ בשבילך. מצידי שאתה תעשה את המצגת הזאת. טוב, מה אתה חופר? עוד שנייה תהיה לך מצגת. הלו, כחי? לא שמתי לב שאני לא מחובר לפייסבוק. אחי, לא, יודע מה בסדר, אז אני יכול. אוקיי, תברר אז עם כולם. נועם, תכבה את המחשב, צריך כבר ללכת לישון. אוי, אבל שכחתי לעשות את המצגת. אמא, אני לא יכול, יש לי עוד מה לעשות. לא, תעזוב את הכל ותלך לישון עכשיו. שהכנת המצגת.
הנה, קח את הדסק, המצגת כבר מוכנה. כל הכבוד. תתכונן למשימה הבאה שלך. הלו, כן, מה נשמע, אמא? העוזרת לא באה היום. כן, הבית זה די מסודר. טוב, אנחנו נסדר. יאללה, ביי. יאללה, חבר'ה, בואו נסדר את הבית. מה? שוב פעם ברחו לי אלה. כנראה זה משימה שלי. יאללה, בואו נתחיל לעבוד. טוב, זה לא בשבילי, אני חייב פתרון אחר. הלו, הגעתי ליד החזקות. אני מבקש שתשלחו לי מיד עובדי ניקיון. תודה, ביי. וואו, נועם, כל הכבוד, שיחקת אותה, איזה בית נקי ומסודר. אני גאה בך. כל הכבוד, נועם. והנה, המשימה הבאה שלך. שלום נועם, בשביל להיות חלק מעם ישראל, עליך ללמוד יותר על הרקע ההיסטורי של המשפחה שלך. סבא שמאי, נצר הרבי מבלז, עלה ארצה עם הוריו בגרמניה בגיל 3. הם גרו בפתח תקווה וחיו בדוחק. בצעירותו היה חבר בהגנה, נלחם במלחמת השחרור ובמלחמת ששת הימים. עבד בבנק והגיע לתפקיד סמנכ"ל בנק פגי. משפרש לגמלאות עוסק בלימוד היסטוריה ותנ"ך וקיבל תואר יקיר העיר פתח תקווה. סבתא הדסה נולדה בפולין. את שנות מלחמת העולם השנייה העבירה בגלות סיביר, שם סבלה מרעב ומתנאים קשים. סמוך להקמת המדינה עלתה לארץ ועבדה כמורה בעיירות פיתוח. בהמשך לימדה בבית הספר יסודי במשך 40 שנה. מרבה לטייל בארץ ומתעניינת בטבע. סבא אהרון, עליו השלום, עלה לארץ בגיל צעיר מרומניה, בה איבד חלק מבני משפחתו בשואה. עם עלייתו ארצה הצטרף לשורות הבריגדה היהודית, ובמסגרת זו נלחם בנאצים. עם חזרתו ארצה סייע לרבים מבני משפחתו להיקלט בארץ. עבד שנים רבות בסוכנות היהודית. סבתא שרה, עליה השלום, נולדה בערי הקרפטים שבאוקראינה. שרדה את מחנה השמדה אושוויץ, שם איבדה את כל משפחתה. היא עלתה לארץ וניסתה להיקלט בקיבוץ איילת השחר החילוני, אך עזבה מסיבות דת וכשרות והגיעה לנתניה. לימים הכירה את סבא אהרון, נישאה לו ויחד בנו את ביתם, שהיה ידוע כמכניס אורחים. סבתא עבדה גם היא בסוכנות בקליטת עלייה, השקיעה רבות בבניית התא המשפחתי ובעזרה לזולת. אני לומד שאני המשך לשרשרת משפחתית ארוכה, משפחה ששורשה בגלות אירופה, וסיפור חייה שזור בחיי העם והאומה. כל הכבוד. עכשיו אתה יודע את העבר של המשפחה שלך. אדם ללא עבר הוא אדם ללא עתיד.
עכשיו תוכל לבנות את העתיד שלך. פתח את עמוד 13. התבגרות זה להיות חלק מהקהילה, להיות מוכן לתרום לחברה, לעזור לחלשים, להתנדב. אני לא חייב לעבור את הכביש, בוא. אני לא... מה אתה רוצה ממני? אני לא רוצה לעבור כביש. מה אתה... יאללה. יא בנדיט, מה אתה רוצה ממני? אוף, זה לא זה. עכשיו הגיע הזמן להתנדבות אמיתית. כל הכבוד נועם, אתה לקראת סיום, עוד משימה אחת ו... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, יאללה, לקום, אתה מאחר לישיבה, נועם, כבר מאוחר, יאללה, קום כבר, ביי. נועם, בשביל להתבגר באמת, צריך לשאוף קדימה, גם אם זה כרוך במאמץ. אז קדימה, צא לדרך. כל הכבוד, הצלחת בכל המשימות, כל הכבוד. יאללה, ועכשיו, רוץ לקבל את הפרס שלך. נועם יקירנו, ברוך השם שנכנסת בעול תורה ומצוות. אנחנו מעניקים לך את התפילין שתשתמש בהם בבריאות ולאורך ימים טובים. מזל טוב. יס, סוף סוף קיבלתי את התפילין שלי. הגעתי לגיל 13, יס!
אוי, אז אתם רואות חמודות, בר מצווה זה לא רק אוכל, שמחה וריקודים. בר מצווה הוא הזמן שעוברים מילדות לבגרות, זמן של חובות ואחריות, אוי! זה גם זמן של כדורגל! נכון, צריך לפעמים גם לשחק כדורגל. אז מי שואל? סבא, תביא לי! זה משארי גם לי! משארוי! הנה! גם תביע! בואי, זה זירות! זירות פה! זה משארי לי!